ואם יכאיבו לך, ואם יכאיבו לך, שמורות העיניים, שמורות העיניים, אעקור את אישוני. אעקור את אישוני. אלך עיוור, אלך עיוור, למענך אהובתי, למענך אהובתי, אסתיר אותך מכל חיצי המבטים. אסתיר אותך מכל חיצי המבטים. שם בהר הרחוק, ואנחנו כאן בטוחים. בטח נרעד, כמו נשר פצוע. נפלתי, ליבי הפצוע פרח במקומו. האם היונים בוכות? אולי זלגו הדמעות כשראיתי אותו מתרומם ועולה. מששת הפגיון שלף את החרב במקומה, וקרא את קריאת המלחמה בטירוף. אנחנו בוכים ואנחנו מתחננים. חוס על עצמך, חוס על זקנתנו. חוס על דמעות כלתך. למענך אלך, תשוב. עם הנידוניה שלי ועוד מתנה. איזו מתנה? גורי המפלצת צבועים על אש. אקבל אותה מידיך בלי כופר נפש. שד מביא מתנה לשדה. את צוחקת? אני מזמין אתכם לצחוק איתנו, עד שתסלקו דמעות. אנחנו לא צחקנו. הדמעות זלגו. שלף את החרב והניף אותה בפניה של המפלצת. קראתי פני. אל תגן לפני שאתה בטוח! אל תפחד, פעם כבר הרגתי מפלצת. מפלצת נהרגת ומפלצת חדשה נולדת. חזור בלי! חזור בן! חזור! התייאשתי והתחלתי לעקוב אחריו בעיניים. הוא הסתלק מגדרה כפי שבא. רצתי לסגור את דלת המדפסת. ואז ראיתי את ביתי מתבוננת בחשיכה וממלמלת. עיניה נצצו כאילו היו פרנסי תקווה שמילאו את הדרך, והוא נעלם מפלפולי הדרך. נעלם הירח הכסוף מאחורי הערים. איתי נעלם הירח הכסוף. וכעבור זמן קצר שמענו את כל גריסת החצץ תחת רגלי המפלצת, ורם זעקת המלחמה המטורפת, עד שנשמע ניפוץ החרב. חתונת כלולותיי אליי, חתונת דמים. תתפללי למען הבת שלי, ירחם עליו אלוהים. או אלוהים, שקטו כל הקולות מלבד אותה חבטה בסלע, כמו עץ שנופל. ועיני ביתי האומללה, כמו לפידי אש. והיא ברק, קבע לו כוכב. אוי לצערך ביתי. לא בכיתי ולא הזלתי דמעה. להפך, נתקפה צחוק מטורף. חתונת כלולותיי עליי, חתונת דמים. אספתי אותה אל זרועותיי וחיבקתי. מישהו נגע בגוף שהפך לגחלים? הקדחת האהובה שלי. רם המפלצת, אחוזת טירוף, כמו קן נחשים, כמו מאורת זאבים וצבועים. והנער, לא ניגשת אליו? לגשת אליו? בלילות השוממים חיית הפרא רותחת כמו הר געש, וכל הדברים הדוממים הופכים לחיות טרף שאורבות לו לאדם. ההר הכנוע, הלילה השקט, הירח השמח לעד, והוודיות.
והחיה, חיית הפרא, השואגת בישימון הנרחב. בלילות היא גוררת את קורבנה אל המאורה שלה אחרי שהיא מנגחת אותו, כורתת את ראשו, מפשיטה אותו מבגדיו, והוא נופל עירום טרף לשיניה וציפורני הגורים שלה. לא יכולים לעשות קשיש וקשישה כמונו. והמעיל, והמצנפת, והשק, והחרב השבורה. אני רוצה את החרב הזאת. שתקי ילדה. אסיר אתה מתגבר! כשעלה השחר, גררתי את צעדיי בדרך המדברית. הנער נעלם בליל יוסף. חיית הפרא גררה אותו אל המאורה שלה, אבל סימני החתונה עדיין על בגדיו. בכתמי הדם החם והסמיך על המעיל מתייבשים על להב החרב השמורה ובזורים על דברי הדואר של המלכה ועל המותניה כתמים גדולים שחורים. הדם של המפלצת. רק אלוהים יודע, הדם שלה הוא הדם שלו. אלוהים ישמור. אלוהים ישמור. המפלצת כמו פה פעור! ברעב. אמרתי לכם לא לפתוח את הקברים, לא לפשפש בקברים. בעקבות הסבלנות מתברכות התקוות. כי מהמוות אי אפשר לברוח, אדם פיקח לא בוטח בגורל, גם אם הביא לו גורלו הוא מתהפך בסיבובי גלגל. הוא לא ידע אמיתות ולא בטח בהן. הפה פעור, שיניה חדות וחזקות, והכבל פתוח כל לילה. כל לילה יש לה קורבן.
חזרתי. עם החרב, עם המעיל והסכין. אם אתה המפלצת, אז מי הקורבן? לברך אותו האל, עושה ניסים על פני האדמה. חזרתי. חזרתי עם הבגדים, החגורה והסכין. נסעתי שק האור על גבי, אשתי חיכתה לי במרפסת, וביתי בגיהינום הקדחת מתנשפת ורועדת. שמתי את הבגדים בתיבה. תיבת כלולותיי הישנה, הזאת שאתם רואים. עברו ימים ולילות. שהרגשתי כאילו אני נצלע הגחלים. הוצאתי את החפצים ותליתי אותם על התקרה ועל הקיר. חשבתי, אולי יזהה אותם אחד הנוסעים, או אולי יופיע אביו, או קרוב משפחה או חבר, או אפילו שכן. חלפו ימים ולא הופיע איש. עיניים בדקו את הבגדים, החפצים, ולא נד עפעף. אמרתי אין ספק, כי אביו כבר הלך לעולמו, כי הרי הנער אמר שאביו היה רתוק למיטת חוליו. האיש הצדיק זקן כמונו, אך רק הגורל ידע את סוד החיים. האב הבריא וחזר להוביל את הדור למלכה. עברו ימים, שבועות, חודשים. לא שבתי מהמסע. והוא הפקיד את גורלו בידי האלוהים. בלילה כמו זה, ישבתי במרפסת כפי שאני רגיל, מעשן את הנרגילה ומביט בירח ובכוכבים. הלילה והדממה כמו אוהל שחור שעוטף את הערים והעננים, הסלעים והעצים המתנסים על גבי הסלעים, והוואדי והחאן והאורחים המזמזמים אחרי לגימת הקפה ועישון הטבק. שמעתי את גריסת החצץ על הסלעים השחורים שעליהם נשקף אור הירח. מיקדתי את המבט שלי והבחנתי בדמות שחורה יורדת במהירות במדרגות הסלע. הדמות התקרבה. הרגליים היחפות, המעיל השחור, השק הגדול על הגב, והסכין הקטנה עם ידית השינר הבוהקת בחגורה. האם חוזרות רוחות המתים? האם הצליח הנער להרוג את המפלצת, למסור את החפצים למלכה ולחזור? על האמת, כשהזקן קרב אל מעיין המים, התכופף לעבר הפתח, הושיט את ידיו ונגע מים. אחר כך קם, נגע בקברו של הקדוש, הרים את ידיו בתפילה, והוא התקרב אל הפתח. אני כחכחתי בגרוני, נבעל מעט, עד שכמעט שמעתי את כל נשימתו. אחר כך הרים את קולו. בעל החאן!
לא, לא, מה כאן? לא, לא. פנית עליו כשאתה שואל, בעל החג? אני... ואחרי זמן מה, תשאל אודות הקפה. בארוחת הערב. בארוחת הערב, אל תשכח. הוא לא ביקש ארוחת ערב, הוא הסתפק בקפה. לא. תדפוק בדלת, תיכנס ותדבר. אחר כך תשאל אודות בנך. קדימה. בעל החג! מי שם? האם זה קולו של החג סלח? כן. כולו וגם גופו. האיש הצדיק מוביל הדואר ומביא הברכה. חודשים שלא ראינו אותך, יברך אותך אלוהים. והוא ניגש לפתוח לך את הדלת, ואתה תברך ברכה תימנית. שתתארך. ושתתארך. עכשיו, כנס וברך את שאר בני הבית. כן. בואו! עליך הברכה, חג סלח. אלוהים ייתן לך כוח ויעניק לך בריאות. ארוחת ערב וקפה אישה. לא, אין צורך בארוחת ערב. יש לי פקודה. למסור את הדואר למלכה. למלות השחר. אם ירצה האל, יתפלל איתה במסגד הגדול. אלוהים, רק השיבה והפנים הרזות, הוא ישאל אותי על בנו מה אעשה. שכחת שכבר הורדת את החפצים והבגדים מהתקרה והקירות. כן, והנחתי אותם בתיבה. אימורי, לא עבר מכאן נער לפני חודש. ישמור אלוהים, ישמור אלוהים. נסה להסיח את דעתו, ואתה אל תשכח, אתה צריך למסור לו מכתב מבנו. לפני שאשכח, יש בידי מכתב מבנך בזובט. הנה. תבוא הברכה עליך ועליו, חג סלח. הרי אתה יודע, אני אקרא לך. אחרי הברכות, לך, לאמא היקרה, לאחות. ועכשיו אתה משתהה. אתה משתהה, מסתכל סביבך ואומר, חיי יפהפייה. אלוהים, חיי יפהפייה. ביתך, חג סלח. לא ענית לי, עבר מכאן נער לפני חודש. אולי תמשיך להקריא לנו את מכתב בנינו. מכתב. זובט עיר יפה. יש לכם משם דרישת שלום. המצב יציב, כולם נשבעו אמונים למלכה. אני מאושר ולומד בבתי הספר בעיר. ועכשיו אתה מגיע לעניין החתונה. אני מודיע לכם שהחלטתי בעזרת השם להתחתן אחרי שאסיים את לימודיי. הוא לא הזכיר את שם הכלה. אני יודע לכם חפש יחד. לא דרכם של בנים זקן, בלנכם שוכחים. בנים, כן, בנים. למה בכי? הבן שלך מתחתן, הנה. ואתה בוכה. לא בגלל זה אני בוכה אחד. אלא... דבר. לא יכול. מה, אתה מסתיר כבר מה? סוד שהסתקתי ממך. סוד? לא יכול יותר. הוא עבר מכאן? כן, לפני חודשיים. ואתה שתקת?
עד עכשיו אתה שתקת? הדואר היה איתו? לולא שק האור היה אצלי, הייתי אומר אותו השק. כלומר, הוא לא הצליח לשלוח את הדואר למלכה. הוא ישן כאן? לא. לא. הרשית לו לצאת מכאן בלילה. עשינו כל מה שאפשר. יאללה, ראשך. איך הרשית לו לצאת מכאן בלילה? רגע אחד, שאמרתי לך, עשינו כל מה שאפשר היה. ניסינו לשכנע אותו, וזה לא עזר. אוי, בני. השבענו אותו בנעורים שלו, בזקנה שלנו, באלוהים ובנביא הקדוש. אוי, בני. שלף את החרב ואמר, בן כפר לא פוחד כשחרבו בידו. היכל הבגדים שלו. לא אני אחת סלם. הוציאו אותם, הניחו לי. עכשיו את נכנסת. מה אומר? תאמרי מה שאומרת כלה. יברך אותך אלוהים יא חאג'. ביתו של בעל החאן. כלתו של בנך. כלתו של מי? ביקש את ידי מאבי. הבטיח לי למסור את הדואר ולחזור איתך. והנה אני חזרתי בלעדיו. החרב שלך איתך. בן כפר לא נוטש את חרבו. למי את החרב הזאת? תשמרי עליה. אבוא איתך. תבוא איתי. את יודעת לאן? כן. אולי לא יחזור. לא נחזור. ייתכן שישפך דמי. ודמי. אולי יהיה זה הלילה האחרון בחיי. לילה כלולותיי. כלולותייך. כן, הלילה יארך טקס כלולותיי. הלילה יישפך דמי או דמה. אתה בעצמך תברך אותנו חמים. כן, על הסלע השחור. אני אתקע את החרב. החרב של אהובי. בגרונה. או שהיא תתקע את שיניה העקומות בליבי. אני אתקוף את המאורה שלה. או שהיא תגרור אותי עירומה למקום מחבואה. ושם יערך טקס כלולותיי. ואותה בטן רעבה. אותו קבר. לאט לאט ביתי. אולי כדאי לדחות את העניין? טקס כלולותיי לא ייתכן. ואביך, אביך, את לא חושבת עליו? ואימך, חשבתי הרבה והחלטתי. אני אנקום בה, ביתי. אני אנקום. הנקמה שלי.
אני מבקש ממך, בתי. זאת שעת הנקמה. שעת הנקמה, לא שעת המחשבה. קדימה! ובאנו אני והזקנה הזאת. כשהזקן והנערה עמדו לצאת מהדלת. לפתע לא הכרתי אותו, לא הכרתי גם את ביתי. הטירוף מניף חרב, הכעס דוהר על סוס של אש ורוח. במה יועילו הדמעות? במה יועילו משאלותיי ותפילותיי? אין לי אף אחד מלבדך, ביתי. ולי אין מלבדו. את עץ התמר היחיד שלנו. נטענו אותך כשהיינו צעירים. כדי שנוכל לשבת בצילך לעת זקנה. עכשיו אני חוסה בצילו. כשירם קולה של המפלצת, נבכה ונפחד יחד, כי היא נושאת עמה את ריח המוות. התעוררי ביתי, התעוררי. אין טעם, אבא. התעוררי אחד, החזר אותה אתה לדרך ההיגיון. תשבי עלינו, על גילנו. היא קוראת לי, אבא. היא קוראת לי. מי ביתי? אתה לא רוצה שאתחתן. זאת חיית פרא בת. שממתינה לי ופורסת זרועותיה. משכתי אותה בכוח בסמייתה, והזקנה קרעה ברך ונשקה את כפות רגליה, אך היא הניפה את החרב וצעקה אחוזת טירוף. הלילה יערך טקס כלולה. הלילה התחתן. הניחו לי. הניחו לי. אהובי! הייתי שומר אותך בתוך עיניי. יהלומי! שחורים באישוניי. תחת הבית העצומים, שלא יראה אותך שום איש, רק לעצמי. ואם יכאיבו לך שמורות עיניי, אעקור מהן את אישוניי. אלך עיוור למענך. אהובי! אסתיר אותך מכל חיצי המבטים. לא ראתה איש מלבדו, ולא שמע אליי את כל המפלצת. רצנו עמה ואני מועדים מחולשה, נשענים על הסלעים. ביתי, חזרי ביתי, חזור.
החזר אותה אחד! החזר אותה! קולה של המפלצת כמו קסם אפל נושך את שתי הצפליות במערב המדרגות והשעשע שלה כמו סכר מונעת מאיתנו את ההתקדמות ואחת סביב הפסיק אותה והרב למאחורי סלע גבוה והיא פשטה את קריאת הקרב המטורפת והשיגה אותו. ראיתם את חלום הבלעות ורובץ על בשמכם ולשמותיכם גם אחרי שהכרתם משנתכם. קולה של המפלצת וזעקותיה התחזקו ועל גבי אור הירח נרחקנו מבטנו ולא ראינו דבר מלבד רוחות רפאים דמות קופצת ונעצרת זוכרת וצומחת ומייבמת וקריאת הקרב המטורפת נאנקת בטנקולי גרונה של המפלצת ואנחנו אשתי ואני זקנים השמיים קרסו מעלינו קרסו ואנחנו משותקים עד שפרמן נפל אבן כמו אבן האדמה נחנקת ולמטה הלילה מחנקת הנשימות נחנקות וגבה הלילה שהלך לא יחזור ירד אל תהומות. אמרתי לכם לא לפתוח את הקברים, לא לחטט בקברים. הלוואי והיה לי קבר, הלוואי והיו לי תכריכים. כשהלך השחר, פקחת את עיניך. ועלית לסלע, הוא גורר את ענפי עבריך השבויים. וחיפשת את שאריותיו של חלום הבלהות. וגם מצאת את השמלה שלי. בטן כלולותייך צבועה בדם. ומצאת את שק האור. מכתבים שהוכתבו בדם. מכתבים שהמלכה מעולם לא קראה. והחרב השגורה. לשני חצאית. אני רוצה את החרב. שתי ילדה והתקפלת על החרב השגורה. חרב סלחתין המפורסם. הזהרתי אותך, חננתי בפניך. וכשעלה השחר, חזרת כמו שיירת המוות, כדי לקבל את הבאים ולשלוח את השבים עם ברכה. ואתה לעולם לא מתחרט. אתה מספר, אתה מדקלם, מוציא את קרעי הבגדים, נשבע ואומר לא יכול. המפלצת נמצאת בכל מקום. מפלצת אוהד רעש, לילה, סופה, מגפה שמחסלת בני אדם. איש לא יימצא,
יש דין ויש דיין. יש דין ויש דיין! השיירות חוזרות, אחת אחרי השנייה, והרוכבים מספרים שוב ושוב את קסם האדם ואת קסם השדים. המפלצת גדלה ומתרבה, זוחלת כמו תנין, שולחת לידינו 1000 זרוע וזרוע וכל זרוע סכין. בעבר היא הייתה תוקפת את מי שאינו חמוש, שהוא מסכן וחלש, גוררת את קורבנה אל מאורע עמוק בתוך ההר. כעת יש לה 1000 מאורע ומאורע במרחב הדומם ובהר הדומם, בכל העולם כולו. הכפר לא ינצל, וגם לא ינצל השוק. חומות הטיט לא יחזיקו מעמד, והמפלצת תמשיך לטבוע ולבקש קורבנות דם. החרב שבביתך חלודה ומוסתרת, חרבך תנועה ופגועה. החרב אבא. ואתה יושב לילה אחרי לילה, עיניך דומעות ובלבך שערה, ומספר לאורחים וישן. חרב חלודה ומוסתרת, חרב כנועה ופגועה. ואומר הסוחר, צריך לעיר בבית עוני. הנער שמחפש את תקוות אביו, הלך מכאן לפני שנים. נטש אותנו הילדים היתומים, נטש את האם. אותי רק את התקווה בליבה. ותאמר הכלה שמצפה לזריחה. אנסה לו, וישמחו ליבי ועיניי. כדי לקבל את הבאים ולשלוח את היוצאים בברכה. כל לילה כל לילה אספר את הסיפור. פותח את הקברים. לא למד לקח. שנים על גבי שנים אתה באבל. חוזר ומזכיר את כל הכאבים. אתה תמשיך לדבר על חרבך שעל הקיר. דברי חרבו של סלאח א-דין. היכן הנערים? החרב שלי שבורה כבר הרבה זמן. החרב שלי שבורה כבר הרבה זמן. אמרתי לך לשתוק ידה! לא! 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 בואו נלחם ביחד! הטוב אינו חרב, אהובתי. מחר קטנה שלי, מחר נלך ביחד, מחר. ואתה תספר בשבילי כמו שעשית הלילה? רק בלילה אהובתי, כמו שעשיתי הלילה. ואני אשיר הרבה כדי שתצחקי. מחר?
כמובן, אהובתי, מחר נשמע ונטפל ונשאיר כל הלילה. למה אתם מחכים? באמת, למה אתם מחכים? למה אתם מחכים? לזריחה. הנה עולה השחר. תם הלילה. פסקו שיחות הלילה. כבר בוקר. עלה השחר. מה שנכתב בספר הדורל תמיד מגיע בזמנו לבוא. תם הלילה. כבר בוקר? כולם מסתלקים. אתה לשלם את חובך. ואת לליל כלולותייך. את לנשק את אחיך. ואתה לגבות את חובך. ואתה, הזמר. ואתה הזמר. ואתה, הזמר. ואני בואו בבקשה אחי. בואי איתי, בואי. ואתה הזמר? ואתה? אני אשיר אהובתי. עד הזריחה? עד הזריחה. ספר את הסיפור. אביב השחר הצלול חוצח וללב אין לו שאלתך צומד וצריך כואב עמוד השם שיבין הלב רק אם יוכל לצאת כי המצב כבד מאוד. האם לא יישבר ולא יבגוד. ספר את הסיפור. נטשו אותנו ואמרו שיש להם מקום אחר. מה יש עוד להגיד ואנחנו נידונים להישאר. שומרים
גם אם יחלפו מיליון שנים, גם אם יתארכו 500